בשיעור הקודם דיברנו על מהותו של הקידוש, הבדלנו בין הקידוש של הלילה לבין הקידוש של הבוקר. עכשיו נעסוק בזמן של הקידוש, הקידוש של הלילה קודם. אומר השולחן ערוך רש עין א' סעיף א', כשיבוא לביתו ימהר לאכול מיד. כלומר, אחרי שאדם חוזר הביתה מתפילת ערבית של שבת, אז ראוי לאכול מיד ולא להתעכב עם הסעודה. מסביר המשנה ברורה למה לאכול מיד, היינו לקדש, כלומר בעצם מצד הסעודה הוא יכול גם לחכות אם הוא רוצה יותר מאוחר לאכול, אבל מצד הקידוש צריך להזדרז כדי לקדש בהקדם. למה? כדי שיזכור שבת בעת תחילת כניסתו, דכל כמה דמקדמינן להתפי עדיף. מכיוון שקידש צריך לאכול מיד, כלומר בעצם העניין הוא לא מצד סעודת שבת אלא מצד הקידוש, שכמו שראינו בשיעור הקודם, עניינו של הקידוש זה להכריז בכניסת השבת על קדושתה של השבת, ולכן יש להקדים אותו ככל האפשר כדי שיהיה סמוך לכניסת השבת. אחרי שאדם מקדש הוא גם צריך לאכול, כיוון שאין קידוש אלא במקום סעודה, כמו שנדבר עוד בהמשך. ואם אינו תאב לאכול, יכול להמתין מלקדש עד שירעב, שכבר זכר את השבת בתפילתו בבית הכנסת, ויוצא בזה המצוות עשה דאורייתא לרמב״ם. כלומר, פה אומר המשנה ברורה, אם יש לאדם איזושהי סיבה שלא, שהוא מעדיף לדחות את הסעודה, זה לא סתם ככה, כלומר באופן בסיסי עדיף שכן יקדים את הסעודה והקידוש, אבל אם יש לו סיבה, כמו שנראה בהמשך, הוא בעצם מכוון בזה בתור סוג של הידור מצווה, כיוון שמופיע שראוי לאכול סעודת שבת לתיאבון, ולכן לא לקבוע סעודה ביום שישי אחרי הצהריים סעודה גדולה, אז לכן אם אדם כן משום הסבה והוא מרגיש שאין לו עכשיו תיאבון לסעודת שבת, אז יש עניין לדחות את הסעודה כדי שיוכל אותה לתיאבון. אז במצב כזה הוא כן יש מקום שידחה את הסעודה, כיוון שפה המשנה ברורה כן מסתמך על שיטת המגן אברהם, שראינו שבתפילת ערבית הוא כבר יצא ידי חובת קידוש מדאורייתא, ומילא הוא כבר הזכיר את השבת וקידש את השבת מדאורייתא בסמוך לכניסתו, אז לכן הוא יכול עכשיו לדחות את הסעודה ואת הקידוש על היין לזמן יותר מאוחר. פה הוא מוסיף הסתייגות משמעותית ואופיינית לחפץ חיים, ומכל מקום נראה די אחד יש בזה משום שלום בית, או שיש לו בביתו משרתים או שאר אורחים ופרט אורח עני, לא יאחר בכל גבני, דכיוון די מוטלים עליו לא יוכל להקבם בשביל שהוא רוצה לקיים מצווה מן המובחר. כן, זה הערה שהיא משמעותית גם בהקשר הזה, גם בהקשרים נוספים המשנה ברורה מוסיף את זה. כן, ידוע שההקפדה שלו על דינים שבין אדם לחברו, אדם חושב ועושה איזשהו חשבון שהוא רוצה לקיים מצווה מן המובחר לאכול סעודת שבת לתיאבון, ובשביל זה הוא דוחה את הסעודה איזה שעה שעתיים קדימה, אבל בינתיים אשתו רעבה, הילדים רעבים, האורחים רעבים, אז כמובן יוצא שכרו בהפסדו, ולכן רק כאשר באמת או שהוא אדם יחיד, או שבאמת כל בני המשפחה מרגישים כמותו ולא רעבים, אז שייך לומר שידחו את הסעודה כדי לאכול סעודת שבת לתיאבון. מתי אפשר להתחיל? כלומר, אז בעצם הדבר ראשון שראינו שבאמת לא להתעכב עם הקידוש, כאשר חוזרים מבית הכנסת לגשת ישר לקידוש ולסעודה. מתי אפשר מבחינת הזמנים לקדש בזמן המוקדם ביותר? אז פה מופיע בשולחן ערוך רש סמך זין סעיף ב', ובפלג המנחה יכול להדליק ולקבל שבת בתפילת ערבית ולאכול מיד. כלומר, כבר בפלג המנחה, זה שעה ורבע, ראינו בזמנו בשיעורים הזמני היום, שיש מחלוקת אם זה שעה ורבע לפני צאת הכוכבים או שעה ורבע לפני השקיעה, אבל הדעה העיקרית זה ששעה ורבע לפני השקיעה, כמובן שעה ורבע זמנית. בכל אופן, בזמן הזה של שעה ורבע לפני השקיעה, יכול כבר להדליק נרות, לקבל שבת ולאכול מיד, כלומר, ולעשות גם את הקידוש. כן, אומר המשנה ברורה, תם דכיוון דקיבל עליו שבת והוסיף מחול על הקודש, נחשב כשבת לעניין זה דיכול לקדש ולאכול מיד. כלומר, למרות שעדיין לא חלה השבת באופן אובייקטיבי, אלא רק האדם הקדים וקיבל עליו את השבת מבעוד יום, בכל זאת כבר חלה עליו קדושת שבת, כבר אסור לו לעשות מלאכות, וממילא הוא גם יכול לקדש ויוצא בזה ידי חובת קידוש. כמובן הדבר הזה הוא נפקמינה קודם כל באמת לאותם עניינים שבפרט בימי הקיץ שמקדימים את תפילת ערבית של שבת מתפללים מבעוד יום, אז יוצא שחוזרים הביתה אפילו אם עדיין השמש לא שקעה הם יכולים כבר לקדש ולאכול מיד ויוצאים בזה ידי חובת קידוש, ולמרות שעדיין לא החשיך. המשנה ברורה בסימן רש עין א' מביא אפשרות נוספת
ואם רוצה לקבל שבת מבעוד יום, ולקדש ולאכול ולהתפלל ערבית אחר כך בלילה רשאי, ובתנאי שיהיה חצי שעה קודם זמן מעריב. כלומר, הסדר הרגיל שאנחנו מכירים, זה שאדם קודם מתפלל ערבית ואחרי זה מקדש וסועד את הסעודה, אומר המשנה ברורה, יש אפשרות גם להפוך את הסדר, שאדם יקדש מבעוד יום ויוכל את הסעודה, ואחרי זה יתפלל ערבית בלילה, אבל זה בתנאי שזה יהיה חצי שעה קודם זמן ערבית, כיוון שאנחנו יודעים שבאופן כללי חצי שעה לפני זמן ערבית אסור להתיישב לסעודת קבע, יש היתרים מסוימים, אם יש מי שיזכיר לו וכדומה, לא ניכנס לזה, אבל כאן מדובר אפילו שאדם באמת מקדש הרבה זמן לפני ערבית, כלומר בעצם הנפקמינה המעשית של זה, אם אדם באמת, המשפחה שלו מעדיפה לאכול מוקדם, הילדים עייפים ולא יוכלו להחזיק בסעודת שבת מאוחר, אבל אין במקום שלו מניין מוקדם לתפילת ערבית, אז הוא יכול באופן פרטי לעשות את קידוש וסעודה מוקדמים, ואחרי זה, אחרי הסעודה, ללכת לתפילת ערבית עם כלל הציבור. כן, יכול להיות גם מצויות נוספות, אני יודע מה, בבית חולים לפעמים יש, מגישים את הארוחה מוקדם, ואדם, המניין יהיה מאוחר, אז גם כן הוא יכול לקדש ולאכול את הסעודה מוקדם כבר שעה ורבע לפני השקיעה. מתי סוף זמן הקידוש? אומר השולחן ערוך שעין א' סעיף ח', אם לא קידש בלילה, בין בשוגג, בין במזיד, יש לו תשלומים למחר כל היום. כלומר, הקידוש של הלילה הוא לאו דווקא לילה, כן? כמו שראינו, הוא בעצם נקרא קידוש היום, הוא מקדש את יום השבת, ולאו דווקא בהקשר של ה... לאו דווקא קשור ללילה, ולכן אם אדם לא קידש בלילה, מאיזושהי סיבה, הוא יכול עדיין במשך כל יום השבת לקדש, אני יודע, חייל היה בפעילות מבצעית, לא היה לו יין או כל סיבה אחרת, עכשיו כאשר הוא בבוקר, הוא מגיע לבסיס, הוא יכול לקדש בבוקר, בצהריים, מתי שיתאפשר לו. אומר הרמ"א, ואומר כל הקידוש של לילה מלבד ויחולו. כלומר, הוא אומר את הבורא פרי הגפן ואת ברכת מקדש השבת, שהיא עיקר הקידוש כמו שראינו, אבל הוא לא אומר את ויחולו, כמו שנראה בהמשך. אומר המשנה ברורה, יש לו תשלומים וכולי, ופשוט בעינן שיהיה גם כן מקום סעודה כמו בלילה. כלומר, כמו שבלילה, כאשר אדם מקדש, הוא צריך שזה קידוש יהיה במקום סעודה, אז כך אם הוא מסיבה כלשהי לא קידש בלילה, והוא מקדש עכשיו בבוקר את הקידוש של הלילה, גם כן צריך שיהיה מקום סעודה שיוכל באותו מקום שהוא מקדש. כל היום עד בין השמשות, כלומר ממש עד סוף היום, עד השקיעה יכול לקדש, ובבין השמשות, אם כבר שקעה השמש ועדיין זה בין השקיעה לבין צדד הכוכבים, מצדד הפרי מגדים דיומר הנוסח של קידוש בלי הזכרת שם מלכות בפתיחה וחתימה, כלומר יאמר את הברכה בלי יברך בורא פרי הגפן על היין, זה ודאי אין בעיה, אבל את הברכה יאמר בלי פתיחה וחתימה, טוב זה כמובן מקרה נדיר. למה ביום לא אומר ויחולו? אומר המשנה ברורה, לפי שבלילה הייתה גמר מלאכת השם יתברך. כלומר, ויחולו, אנחנו מציינים את המעבר שהקדוש ברוך הוא עשה מלאכה בששת ימי בראשית, וקילה את מלאכתו בכניסת השבת. זה שייך לציין דווקא בערב. אבל ביום זה כבר לא שייך, ולכן אומרים את הקידוש בלי ויחולו. מי חייב בקידוש? פה אומר השולחן ערוך שעין א' סעיף ב', נשים חייבות בקידוש אף על פי שהוא מצוות עשה שהזמן גרמה. כלומר, קידוש זה מצוות עשה שהזמן גרמה, שהיא חלה בשבת כמובן, ובכל זאת נשים חייבות בה. למה? משום דהתקש זכור לשמור, והנינה שיועיל ויתנו בשמירה, יתנו בזכירה. טוב, הדברים יוסברו מיד במשנה ברורה יותר בהרחבה. ומוציאות את האנשים הואיל וחייבות מן התורה כמותם. כיוון שנשים חייבות מדאורייתא בקידוש, כמו שהגברים חייבים מדאורייתא בקידוש, אז לכן גם אישה יכולה להוציא גבר. מעמד החיוב שלהם שווה, ואישה יכולה להוציא גבר. מסביר המשנה ברורה את ההיקש הזה של זכור לשמור. לזכור את יום השבת לקדשו האמור בדיברות הראשונות, ושמור את יום השבת לקדשו אמרו בדיברות האחרונות, שניהם בדיבור אחד נאמרו. כלומר, הדבר מפורסם שבדיברות הראשונות בפרשת יתרו נאמר זכור את יום השבת לקדשו, בדיברות השניות בפרשת ויתחנן נאמר שמור את יום השבת לקדשו, ומפורסם דברי המחילתא והגמרא שזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. ואז זה מקיש ומחבר את הדברים ביחד. וזכור קאי על מצוות עשה דקידוש,
ושמור קאי על שמירה ממלאכה. כלומר, זכור ושמור זה לא ביטויים נרדפים. יש לכל אחד משמעות לפני עצמה. זכור פירושו של דבר הקידוש, שאדם מזכיר את קדושת השבת בפיו, ואילו שמור זאת השמירה ממלאכה, כן, שאדם נמנע מלעשות מלאכה, זה איסורי המלאכה של שבת. כלומר, יש לנו פה קישור בין הזכור לשמור, בין ההימנעות ממלאכה בשבת לבין מצוות הקידוש, שאדם צריך לא רק להימנע ממלאכות ולשבת באופן פסיבי, אלא צריך גם להזכיר באופן אקטיבי מה המשמעות, למה אני פורש ממלאכה, כיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וקידש את השבת. וכשם שבאיסור מלאכה בוודאי גם נשים מוזרות, דבמצוות לא תעשה אין חילוק בין זמן גרמה בין שאין הזמן גרמה, כן בעשה דזכור גם נשים מצוות. הרי ברור שאיסורי שבת, למרות שהזמן גרמה, למרות שזה רק בשבת, בכל זאת נשים חייבות. למה? כי נשים פטורות במצוות עשה שהזמן גרמה, אבל מצוות לא תעשה, כן, לא תעשה כל מלאכה, זה גם נשים חייבות. ממילא, כיוון שנשים חייבות במלאכות של שבת, באיסור מלאכה של שבת, ויש את ההיקש שמשווה את הקידוש לאיסור המלאכה, את הזכור לשמור, כיוון שהן אסורות באיסור המלאכה של שבת, הן מחויבות גם בקידוש מדאורייתא. ופשוט דקטן אינו מוציא את האישה, דלא עתיד דרבנן ומפיק דאורייתא. כלומר, שוב חוזר המשנה ברורה על מה שכבר ראינו, שילד קטן לא יכול להוציא מבוגר, כמו שהוא לא יכול להוציא גבר, כך הוא גם לא יכול להוציא אישה, כיוון שגם הגבר, גם האישה מחויבים מדאורייתא, ואילו הילד הקטן הוא חייב מדרבנן. עכשיו, באמת המשנה ברורה פה מרחיב בזה, כיוון שזאת מציאות שיותר יכולה לקרות, שילד קטן יוציא את אבא שלו, זה דבר נדיר. אבל שילד קטן יוציא את אמא שלו, זה דבר שיותר יכול להיות, בוודאי בזמנם שנשים לפעמים לא ידעו לקרוא, אבל אפילו היום, כאילו אם האבא במילואים או משהו כזה, האמא יכולה לחשוב שהבן יעשה את הקידוש ולא היא, ופה המשנה ברורה מפרט בעניין הזה. אז אם הוא פחות מגיל מצוות, ודאי שהוא לא יכול לקדש, להוציא את האמא או אישה אחרת. והוא מוסיף, ואפילו מבין י' ג' שנה, דבמילי דאורייתא לא סמכינן החזקה עד שיתמלא זקנו. כלומר, פה הוא מוסיף דין שהוא לא כל כך ידוע, שבעצם מה שאנחנו סומכים על זה, שברגע שהנער הגיע לגיל 13, הוא כבר נחשב בוגר ומחויב במצוות ומוציא את הציבור ידי חובה, בעצם זה לא כל כך פשוט, כיוון שגמרא אומרת שצריך גם בגרות גופנית. וזה דבר שהוא למש, אנחנו סומכים על כך שמן הסתם אם הוא הגיע לגיל 13 הוא גם הגיע לבגרות גופנית, אבל אנחנו סומכים על זה רק בדברים דרבנן, לא בדברים דאורייתא. רוב הדברים שנערים בני מצווה מוציאים את הציבור זה באמת חיובים דרבנן, אם זה שליח ציבור, אם זה קריאת התורה וכדומה. אבל אם אנחנו מגיעים למצווה דאורייתא, למשל תקיעת שופר בראש השנה ודברים כאלה, פה באמת אנחנו צריכים לשים לב שלא כל נער בן 13-14 הוא כבר בחזקת בוגר ובר מצווה מדאורייתא. עד שיתמלא זקנו, יתמלא זקנו לא אוהב דווקא ממש זקן אבות, אבל הכוונה שכבר רואים לו זקן משמעותי, כן? שזה כמובן בגיל יותר מבוגר מאשר בגיל 13-14. עכשיו, אומר המשנה ברורה, באמת, זה באמת מצוות, דברים שהם יחסית נדירים, תקיעת שופר ממילא לוקחים אדם מבוגר וכדומה, אבל פה בקידוש אנחנו נתקלים בעניין הזה, כיוון שהקידוש הוא דאורייתא, ולכן גם אם הילד כבר הגיע לגיל בר מצווה, עדיין שהוא לא יקדש לאמא שלו, אלא שאמא תקדש ותוציא את הילד. ולכן תקדש האישה לעצמה, אבל פה באמת הוא מצרף לכולה, וכל זה שלא התפללה אישה תפילת ערבית. אבל אם התפללה, לדעת המגן אברהם הנ"ל כבר יצא ידי קידוש דאורייתא, בזה יש לסמוך על נער בן י"ג שנים שיוציא אחר כך בקידוש. כלומר, שוב הוא מצרף את אותה שיטת המגן אברהם, שבעצם בתפילת ערבית של שבת מקיימים תפילת הקידוש דאורייתא, ואז אם ככה החיוב הוא דרבנן, אז אכן הוא מוכן לסמוך על זה, הוא לא מוכן לסמוך על זה עם הילד מתחת לגיל 13. אבל אם הוא מעל גיל 13 אפשר לסמוך. כלומר, יוצא אם ככה למעשה, לפי פסיקת המשנה ברורה, שאם האמא לא התפללה, אז באמת הנער לא יקדש, אפילו שבן 13-14 הוא לא יקדש, אלא אם תקדש. אם האמא התפללה תפילת ערבית, אז באמת הנער יכול לקדש ולהוציא אותה.
הדבר הזה הוא באמת מעשי, למשל פשוט בשבתות בר מצווה, הרבה פעמים בשבת בר מצווה, אז מכבדים את החתן הבר מצווה לקדש לכולם, וחלק מהאנשים, ודאי חלק מהאנשים בציבור, לא התפללו ערבית, כי אנשים לא, חלק גדול מהם לא נוהגות להתפלל ערבית, ואז מאלי יוצא שיש פה בעיה, שצריך לשים לב ולא לכבד אותו בקידוש, אפשר לכבד אותו בהמוציא, בזימון, אבל לא בקידוש, קידוש שיעשה אדם מבוגר. האלקוט יוסף מחמיר יותר, שאפילו אם כל הציבור כן יתפלל, בכל זאת שלא לכתחילה לא יקדש נער שהוא עוד לא יתמלא זקנו. ממשיך המשנה ברורה לגבי אישה, האם אישה יכולה להוציא גבר. אומר השולחן ערוך אומר שנשים יכולות להוציא את הגברים, אומר וכן הסכימו התז ומגן אברהם והגרא ושאר האחרונים, כלומר זה מוסכם בפוסקים שאישה חייבת בקידוש כמו גבר ויכולה להוציא ידי חובה את הגברים. ומכל מקום יש להחמיר לכתחילה שלא תוציא אישה אנשים שאינם מבני ביתה דזילה מילתא, כן, כלומר, אם יש שם אנשים זרים, אז יש פה איזה פגיעה מסוימת בצניעות, ולכן עדיף להימנע מזה. אבל יוצא שאם זה בתוך המשפחה, אין שום בעיה, ולכתחילה אישה יכולה לקדש ולהוציא את בני משפחתה. עוד נקודה, ובזה נסיים, בהקשר של יציאה ידי חובה, דין מעשי, שמביא המשנה ברורה, כתב בספר אליה רבה, שני אנשים רוצים להוציא בני ביתם, לא יקדשו כאחת, דתרי קלי למשתעמי. כלומר, לפעמים קורה שיש ככה כמה משפחות שאוכלות ביחד, וקמים כמה, כן, במקום שאחד יקדש לכולם, קמים כמה ומקדשים כל אחד למשפחה שלו, אז צריך לשים לב שלא יפריעו אחד לשני, וכל אחד ישמע באמת את הקידוש בצורה מלאה.